קודם כל אני רוצה להודות לדוקטור גולן להט על ככה האינטרו להקדמה להרצאה שלי. אני כאן יבוא לדבר איתכם על בעצם ממקום שהוא הרבה יותר נקרא לזה פרקטי, על בעצם אם אנחנו היינו נוסעים היום ועושים איזשהו תרמיל או מסע, מה היינו בעצם לוקחים איתנו במסע על מנת להיות יותר אפקטיביים בצליחת המסע. וכמו שאמרו כאן, המחקר שלי בעצם בדוקטורט התעסק בנושא של אינטליגנציה רב-תרבותית, שהוא נושא מאוד מאוד חדש. אמנם יש מחקר רב שני בפסיכולוגיה על אינטליגנציה, מה שנקרא IQ. בשנות ה-90 יצא גם מחקר על שם דניאל גולדמן שנקרא EQ, שזה Emotional Intelligence. ובשנות, ככה, בשנים האחרונות יצא מחקר חדש שמתעסק, מה שנקרא, ב-CQ, שהוא Cultural Intelligence, וזה בעצם היה תחום הדוקטורט שלי. אני כאן יתחיל בעצם בשאלה, שאלה שחשובה. בכל מקום שאנחנו נמצאים, גם כאן בארץ, שאנחנו יוצאים מהבית, השאלה היא בעצם, גם לאורך ההיסטוריה, בני אדם, אנחנו, נאלצים לזהות בצורה מאוד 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 מהירה מי עומד מולנו, האם הוא בעצם מישהו שהוא אויב או אם מישהו שהוא אוהב. והשאלה הזאת היא שאלה מבחינה אבולוציונית, היא מאוד מאוד קריטית, כי אנחנו צריכים לדעת למטרת הישרדות, מה שנקרא survivor, כמו בסדרה, אנחנו צריכים לדעת בעצם האם עלינו לשתף פעולה או האם עלינו בעצם לסוג אחורה ולברוח. ובעצם היכולת המסוגלות הרב-תרבותית מאפשרת לנו להבחן האם הבן אדם שעומד מולנו הוא אויב או אוהב. ולכן זה משהו שבעצם בשנים האחרונות, ככל שבעצם הנושא של גלובליזציה, הגירה, הפך להיות נושא מאוד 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 ככה ששייך לכולנו, אז בעצם אנחנו ככה רצינו להבין מהם הגורמים, מהם הכלים שבהם אינטליגנציה רב-תרבותית כוללת. אז כאן מי שקרא את הספר המפורסם של יובל נוח הררי, תקציר תולדות האנושות, בטח קרא על ה-Hunter-Gatherers, וגם חלק בעצם המסע שלהם הוא מסע הישרדותי. כמו זה בעצם של מדינת ישראל, כמו המסע שלנו בתור יהודים. אז בעצם במסע האודיסאה, איזה כלים בעצם אנחנו נשתמש בדרך, אנחנו נעבור מסע תלאות, גם אנחנו יודעים שאנחנו בעצם נצטרך להשתמש ולהצטייד בתרמיל מסע, ומה ניקח איתנו במסע? אנחנו יודעים מההרצאה של דוקטור גולן להט, שבעצם יש צורך כל הזמן להיות דינמי, להביא שינוי, יש המסע כולל בצפוחו המון שינויים, ובעצם איך אנחנו נדע מבחינה פסיכולוגית, כיצד לזהות מי הוא אויב ומי הוא אוהב. אז בעצם השערת המחקר שבה אותה חקרתי, שבעצם יש מכניזם פסיכולוגי שנקרא מטה-קוגניציה, שהוא מגיע מבעצם מחקר בתחום החינוך, הוא גם מחקר בפסיכולוגיה, והוא בעצם משקף את העובדה שאנחנו משתמשים כל הזמן באיזה שהם תהליכים פסיכולוגיים שבו אנחנו חושבים על מה שאנחנו חושבים, מה שנקרא באנגלית thinking about thinking. וזה מושג שהוא קצת קשה להבין, כי נורא קשה להבין מה זה אומר שאני חושב על מה שאני חושב, אבל מה שזה אומר מבחינת הנושא של אינטליגנציה רב-תרבותית הוא בעצם שכאשר אני פוגש מישהו חדש, ואני צריך להבין האם עליי להשתמש באיזשהו ידע תרבותי או לא, האם עליי בעצם לשנות את הציפייה שלי לגבי ההתנהגות שלו, אז מאוד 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 בעצם חשוב שאני ידע להבחן ולחשוב ולעצור, וגם לתכנן וגם לעדכן את הידע התרבותי שלי בהתאם למי שנמצא מולי.
זאת אומרת שאם אני, לדוגמה, תייר אמריקאי שמגיע לתל אביב ופוגש איזשהו בחור או בחורה ישראלית והם אוכלים חומוס והם אולי מתנהגים בצורה יחסית מאוד חברמנית ומאוד הדדית, אז אני יודע שהוא סוג של טיפוס, בחור טיפוסי ישראלי או בחורה טיפוסית ישראלית. אבל אם אני במקרה מגיע תייר מארצות הברית ופתאום אני פוגש אולי מישהו שהוא ישראלי ואולי הוא לבוש בצורה מאוד פורמלית ואולי הוא לא כל כך חברי ואולי הוא לא אוכל חומוס, אז אני מתחיל לחשוב אולי הבן אדם הזה קצת פחות טיפוסי לישראלי. וזה בעצם מה שאנשים עם מטה-קוגניציה גבוהה יודעים לעשות בצורה מאוד אוטומטית. ומה שמאפשרת להם, מה שנקרא יכולת הישרדות גם במסע, וגם אם זה בעבודה וביחסים הבין-אישיים שלהם, זה בעצם מסוגלות או יכולת אינטליגנציה רב-תרבותית שכל אחד מאיתנו בעצם יכול לפתח וללמוד, כמו לדעת איך ללמוד לפתור שאלה בחשבון, גם אפשר לדעת בעצם, יש דרך להשתפר במסוגלות הרב-תרבותית, שזה דבר מעולה. ובעצם המושג הזה, כמו שאמרתי לפניכם, נחקר בשנים האחרונות, ממש בשנים האחרונות. מה שבעצם מצאנו זה שאנשים שהם בעצם יש להם מסוגלות תרבותית גבוהה יותר, אנחנו יודעים בעצם שהם יותר אפקטיביים בשיתופי פעולה, הם יוצרים בעצם מוצרים יותר יצירתיים עם אנשים מתרבויות זרות, הם מסוגלים לחשוב, אם אתם חושבים על עולם הסטארט-אפ של ישראל, אז הם מסוגלים לחשוב אפילו על לעשות brainstorming עם אנשים מתרבויות זרות ולהביא בעצם רעיונות יותר יצירתיים לשוק. כל אלו כמובן פרמטרים מאוד מאוד חשובים, גם בחברה וגם לנו בתור אנשים. והמחקר שעשינו גם בארצות הברית, באוניברסיטת קולומביה, הראה בצורה מפתיעה משהו מעניין. שדווקא האנשים האלה שהם גבוהים באינטליגנציה רב-תרבותית, הם משתמשים יותר בסטריאוטיפים תרבותיים. ואת זה לא חשבנו, לא ציפינו, לא השארנו, כי בעצם מי אחרי השואה, בתחום של פסיכולוגיה חברתית, מי שמכיר את כל מחקרי סטנלי מילגרם וכדומה, יודע שבעצם התחום בעצם נוסד על בסיס הרעיון של לנסות להבין מדוע קרתה השואה. ובעצם הרוב המחקרים שנעשו הוכיחו שוב ושוב שבעצם סטריאוטיפים זה דבר שלילי. אז מדוע אלו אנשים שהם בעצם עם מסוגלות תרבותית גבוהה, מדוע הם משתמשים יותר דווקא בסטריאוטיפים? ואם הם עושים את זה, מדוע הם עושים זאת ואולי הם בעצם, הם עושים משהו שונה מאשר רובנו עושים ביום יום? אז זה בעצם הייתה השאלה שחקרנו במחקר. מבחינת מטה-קוגניציה, התהליכים שקשורים למטה-קוגניציה הם כמו המסע של כמו המסע שלנו. אנחנו לפני המסע, אנחנו בעצם רוצים שאנחנו בתוך המסע שלנו יהיה יומן, ואנחנו בעצם נכתוב את התוכנית שלנו למסע. איך, מה יקרה כאשר אני אפגוש נווד חדש או מישהו חדש בטרק שלי או באונייה לידי, איך אני הולך להתנהג איתו, איך אני בעצם בזמן המסע, אוקיי, בזמן האינטראקציה שלי עם הבן אדם החדש שאני פוגש, האם אני בעצם משתמש בסטריאוטיפ, אני לא משתמש בסטריאוטיפ, אני משתמש במה שנקרא אינפורמציה אינדיבידואלית, זאת אומרת שיכול להיות שיש לו איזה משקפיים מדליקות או משהו אחר שמאוד מעניין אותי ואני רוצה לפתוח איתו בשיחה, או בעצם אני אחרי המסע גם רוצה לעדכן את הציפייה שלי. זאת אומרת שכמו שדיברנו אז על התייר האמריקאי שמגיע לארץ, בעקבות החוויות שלו עם ישראלים שונים, חלקם יותר טיפוסיים, חלקם פחות, אני בעצם מעדכן את הסטריאוטיפ שלי על ישראלים לדוגמה. אז זה בעצם שלושת התהליכים שכל אחד מאיתנו בעצם עושה, מה שאני קוראת לזה החדר כושר של הרב תרבותיות. יכולת, יש אנשים שעושים את זה הרבה, יש אנשים שעושים את זה קצת פחות, אבל כל אחד יכול להשתפר.
מבחינת מה שמאוד חדשני כאן, גם מבחינת התיאוריה וגם מבחינת המחקר, הוא יותר מגיע מהמקום של להבין את התהליך, את המכניזם. כי אם אנחנו נבין בעצם איך אנשים שמאוד אפקטיביים במסוגלות רב תרבותי, הם מצליחים בעצם לעבוד עם אנשים מתרבויות שונות, האם נוכל ללמד את זה בעצם לכל אחד, גם לילדים עד למבוגרים, ובעצם נוכל לשפר את המסוגלות הרב תרבותית של כולנו. אז השאלה החד משמעית היא כן, אפשר לשפר את זה, נכון? ואפשר גם ללמד בעצם איך להשתמש בסטריאוטיפים. ככה שבהתחלה זה נשמע מאוד מאוד לא נעים של להגיד למישהו, כן, אתה יכול להשתמש בסטריאוטיפים בלי הבחנה. לא, זה לא בעצם המסקנה של המחקר או התיאוריה, אבל מה שכן אומרים זה בעצם שאנחנו צריכים ללמד או להבין, להבחן מתי, לדוגמה, אנחנו בסיטואציה של התייר האמריקאי, הוא צריך לדעת מתי להבחן ואיך להבחן שמישהו הוא ישראלי טיפוסי, ומתי הוא בעצם יוצא מהגבול של הנורמה או עקומת הפילוג לגבי מהו נורמטיבי מבחינת התנהגות של ישראלים. אז באותה דומה, חוקרי אינטליגנציה תרבותית שיראו כי בעצם אנשים שמשתמשים הרבה בעצם במטה-קוגניציה והם כל הזמן חושבים וחושבים על הידע שלהם ומעדכנים אותו, הם בעצם מנטרים או בעצם מה שאומרים suspend באנגלית, להשהות את הסטריאוטיפים עד שהם מקבלים אינפורמציה על אותו בן אדם או על אותו, באותה סיטואציה, על האם הבן אדם הזה הוא באמת עקבי עם הסטריאוטיפ שלו או שהוא בעצם מישהו שהוא שונה מאוד מהסטריאוטיפ שאותו נכנסנו לסיטואציה. לכן בעצם מה שחשוב כאן בעצם להגיד זה שבדיקת התאמת הסטריאוטיפ לזר, לבן אדם הזר שאנחנו פוגשים כל היום גם במסעות האישיים שלנו, אז חשוב מאוד להבין שהוא אדפטטיבי למסע. הוא מאוד מאוד חשוב, חשוב לצאת למסע עם ההבנה שאנחנו צריכים לדעת מהר מאוד, גם בסיטואציות שהן מאוד מאוד, נקרא לזה, מאיימות, או שאנחנו צריכים, אם זה להילחם ללחם, ואם זה ללחם על הבית, להבין שבעצם זה אחד מהכלים שיכול לשרת אותנו. מבחינת מערך הניסויים, חשוב לי רק להגיד שבעצם הדרך שבה חקרנו את כל הסיטואציה הזאת, מעבר רק למחקרים שנעשו עם סטודנטים או עם קבוצות, נעשו גם במעבדה, ובעצם המצאנו תרבות חדשה, תרבות זרה שאף אחד אף פעם לא שמע עליה, היא הייתה תרבות מאוד מעניינת, ובעצם לימדנו אנשים במעבדה על תרבות חדשה זרה שהם אף פעם לא פגשו, נתנו להם מידע, או לדוגמה, בדוגמה של או מישהו שהוא ישראלי והוא מאוד מאוד טיפוסי, או לדוגמה מישהו שהוא ישראלי לדוגמה ולא טיפוסי, בסיטואציה הזאת זה היה מישהו מהתרבות שקראנו לה ג'מיינס, ובעצם אחרי האינפורמציה על הזר, הם בעצם נתנו הערכות, האם הבן אדם הזה מתנהג בצורה עקבית עם הסטריאוטיפ או לא, ובעצם הם גם נתנו הערכות על הקבוצה, קבוצת החוץ בעצם, מה שנקרא, ובעצם זהו מדד, השיפוט שלהם על קבוצת החוץ, בעצם הוא מדד של שינוי הסטריאוטיפ. עכשיו, כולנו במתח, מה מצאנו, מה היה מעניין כל כך בניסויים האלה. ובאמת מה שמצאנו היה, כמו שדוקטור גולן לה דיבר על דינמיות, אז מצאנו דינמיות קוגניטיבית. שבעצם מישהו שיש לו מסוגלות רב תרבותית מאוד מאוד גבוהה, יש לו בעצם דינמיות קוגניטיבית שמאפשרת לו לעשות on ו-switch off בשימוש בסטריאוטיפ על בסיס בעצם המכניזם הזה של זיהוי חפיפה בין הסטריאוטיפ לבין ההתנהגות של הבן אדם. עכשיו, הגרף הזה קצת מפחיד, אבל הוא באמת פשוט. מה שנקרא congruent זה בעצם האם הבן אדם שבעצם פגשנו הוא עקבי או לא עקבי עם הסטריאוטיפ. בצד השני של המערך הניסוי, הקונדישן השני, הבן אדם היה לא עקבי עם הסטריאוטיפ. ומה שאתם רואים פה זה שאנשים שהם בעצם גבוהים במטה-קוגניציה, כאשר הם פגשו בן אדם עקבי עם הסטריאוטיפ, הם יישמו את הסטריאוטיפ יותר מאנשים שהם נמוכים במטה-קוגניציה, ודבר ההפוך קרה כאשר אותם אנשים גבוהים במטה-קוגניציה פגשו מישהו שהוא לא עקבי עם הסטריאוטיפ, הם בעצם פחות יישמו את הסטריאוטיפ, הם אפילו שינו את הסטריאוטיפ כנגד הכיוון של התכונה, ובעצם זה היה המחקר שעשינו לו רפליקציה במספר ניסויים, ומבחינת
השלכות והמחקר קדימה שאנחנו רוצים להמשיך כמובן לעשות, וגם מבחינת המסקנות שכל אחד מאיתנו יכול לקחת הביתה, זה בעצם שיש בעצם כלים שאנחנו נוכל להשתמש בהם לצליחת המסע ולהישרדות, שהם כלים של מטה-קוגניציה, ובעצם זה מה שקראנו לו המצפן שלנו ביום-יום. המטה-קוגניציה הוא המצפן שלנו שמכוון אותנו מתי להשתמש בסטריאוטיפ ומתי לא. וזה בעצם מצפן שהוא מאוד מאוד חשוב, במיוחד בימים אלו אנו, ואנחנו מדברים גם על המסע של העם היהודי, גם החזרה הביתה, גם המסע שלי. אני חזרתי לארץ אחרי 12 שנים של לימודים בחול, אז בהחלט היה מסע מאוד ארוך חזרה הביתה. ואני חושבת שמה שכן חשוב לי להגיד, זה שגם בכל הנושא הזה של התחום של מחקר על רב תרבותיות, מה שבעצם אנחנו רואים שוב ושוב זה שאנשים, וגם מתקשר לתחום של מנהיגות, שאנשים באמת שאומרים, אני לא יודע דבר, אני צריך בעצם לקבל אינפורמציה, ובעצם מתוך הסיטואציה להבין האם עליי להשתמש בידע שיש לי, ומתי עליי בעצם לעדכן את האינפורמציה והידע שיש לי. אז בעצם, כמו שטולסטוי אמר, אנחנו בעצם איננו יודעים דבר, זוהי הדרגה בעצם הגבוהה ביותר של הבינה האנושית. זהו, תודה רבה.